משפטים, טיול קרוב לבית, עתיד. אני אטייל קרוב לבית. את תטיילי קרוב לבית. אתה תטייל קרוב לבית. היא תטייל קרוב לבית. הוא יטייל קרוב לבית. אנחנו נטייל קרוב לבית. אתם תטיילו קרוב לבית. אתן תטיילו קרוב לבית. הם יטיילו קרוב לבית. הן יטיילו קרוב לבית. אתן תטיילנה קרוב לבית. הן תטיילנה קרוב לבית.